חסדי השם יתברך עלינו, אנחנו ממשיכים בענייני הגלגולים. שבוע שעבר אנחנו רק רוצה לעשות תזכורת קטנה, כי עצרתי באמצע השיעור שבוע שעבר, לא הספקנו, אז רק לתזכר את כולם מה היה שבוע שעבר, גם לטובת אלה שהיו וגם לרענן את אלה שלא היו, להזכיר להם מה עסקנו. אז הבאנו גמרא במסכת סנהדרין קובב, חגיגת עדווה, ושם הבאנו את הגמרא שמדברת על דואג ואחיתופל שהיו דורשים 300 הלכות במגדל הפורח באוויר. לגרסת הזוהר משפטים קוף ב' עמוד א', 400 הלכות במגדל הפורח באוויר, ודואג ואחיתופל היו חכמים גדולים ולא היו טיפשים, עד שחזל מסתפקים מה הם ה-400 האלה. והבאנו 10 פירושים, או הכוונה לאות למד, או הכוונה להלכות טומאה בחוץ לארץ, או הלכות כישוף, או הכוונה להלכות טומאה בכלי עץ, במשנה באוהלות פרק ד' הלכה א', או הלכות מיקום בית המקדש, כמו שכותב המהרש"א, או הלכות מטוסים, זה הבן יהוידע, אבל עכשיו אמרו לי שמה שבן איש חי כותב שם, מרכב אל אווה, זה לא מטוס בערבית, אלא כדור פורח. כדור פורח בערבית, ולכן אם זה כדור פורח או מטוס, לא משנה, זה פורח באוויר, וכנראה שכדור פורח עוד אומצה עוד בתקופת דואג ואחיתופל, ועל זה הם היו מפלפלים דואג ואחיתופל, 300 הלכות, או מה שהבאתי מהזוהר המשפטים קוף ב' עמוד א', הכוונה למת בלי בנים, וזה מגדל הפורח באוויר, שהנשמה שלו פורחת, והסטרא אחרא משחקים איתו, ואנחנו עוד נגיע לעניין הכף הקלה, ונדבר בזה, או הכוונה למלכות שהיא פורחת באוויר ולא דבקה בקליפות שלא ינקו ממנה, אז רגליה יורדות מוות, אבל גם בזה לא עד למטה, או שתי החידושים שאני הבאתי, מה זה מגדל פורח באוויר, חידושי תורה שהרב חידה כותב במדבר קדמות שהיו קולטים מהאוויר, וזה מגדל, אדם מתגדל כשהוא מחדש בתורה והם היו גונבים לאחרים, או הביאור שהבאתי שבוע שעבר זה הזין מלכים שיצאו מהעיניים של אק, שהם עמדו בחד סמכה, מה שרבנו שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי אומר, עד מתי נתיב בחד סמכה? בהתחלה של ההדרה רבה בזוהר נסו, עד מתי נעמוד בחד סמכה? ואז ביאר להם את כל תהליך השבירה והלידה מחדש והעלייה של הכלים והניצוצות, וקצת כלים וניצוצות רפח ירדו לעולמות ביה, ועד היום 6,000, אנחנו 6,000 שנה, אנחנו מתקנים את הכלים והניצוצות האלה. אז יכול להיות שזה מגדל הפורח באוויר. זה מה שהבאנו, 400, ככה הקדמנו שבוע שעבר, 300 או 400 הלכות שדואג ואחיתופל היו דורשים במגדל הפורח באוויר. תמתי למה חז"ל לא מזכירים חלק מההלכות שלהם? הרי יכולנו ללמוד הרבה דברים מההלכות של דואג ואחיתופל. אז שהיו חז"ל מפלפלים איתנו, מספרים לנו מתוך 300, תגידו איזה 100, נו, משהו. אז לא 130 או 40 למאן דאמר מעשר שיהיה, גם לא. והטעם הוא מה שמביא הרמב"ן, הרשב"א, הריטב"א, עבודה זרה למד עמוד ב', אין מזכירים שמועה מפי תלמיד חכם שיצא לתרבות רעה, ואז הפלגנו והזכרנו את מה שנשאלתי בשו"ת חלק ג' סימן י"ט בעניין מי שעשה דיסקים כשהוא היה ירא שמיים ואחר כך יצא לתרבות רעה, האם שומעים או לא שומעים. הבאתי את ההלכה הזאת שלא אומרים מפיו שמועה, וגם אם תגיד שהדברים שהוא אומר הם אמיתיים, הרי חז"ל אומרים שרבי יהודה עליו השלום במסכת חגיגה כשראה את אלישע אחר שיצא לתרבות רעה, ראה אותו שהוא תלוי על הדש של הדלת ומתנדנד על הדלת, תנה. אז כמובן לא הפשט שהוא באמת נתלה על הדלת ונדלדל על הדלת, אבל הוא אמר לו, רבי, אם היו כאלה גדולים בתורה שהיו דורשים 300 הלכות במגדל הפורח באוויר, ואלישע בן אבויה שהיה משער בעקבי סוסו עד כאן תחום שבת, היו כאלה חכמים, כך עלתה בידם, אנחנו על אחת כמה וכמה, איך אנחנו ננצל? אמר לו, שנינה, היינו מחודד שכמוך, תינה הייתה בליבם. אם יש לבן אדם תינה לקדוש ברוך הוא בלב, בערבות הימים זה יצא לבחוץ. שורש, פורה ראש ולענה, בסוף זה יצא לבחוץ. ולכן גם אם אותם דיסקים שאותו בחור הפיץ כשהוא היה ירא שמיים, כנראה שתינה הייתה בליבו, ובשביל זה אחר כך הוא יצא לתרבות רעה. על כל פנים, רבנו חיים ויטל עליו השלום בספר שלו שער הגלגולים מפי מורו הגדול רבנו הארי, בהקדמה ט' בדף י"א עמוד ב', הוא כותב לנו אחד מתוך 300 או 400 שאלות. אחד.
אז ברוך השם חז"ל לא רצו להגיד שמועה מפי אחד שיצא לתרבות רעה, אבל רבנו הארי כנראה שידיו רב לו, והוא שמח על זה, על מה שגילו לו מהשמיים עם טיפת הדרכיה, ושאלה אחת מתוך השלוש מאות קושיות של דואג והחיתופל הוא כן גילה, והשאלה הייתה האם נשים מתגלגלות או לא מתגלגלות, האם תורת הגלגול שבן אדם מת וחוזר עוד הפעם לעולם הזה, ובהקדמה לשיעורים האלה הבאתי לכם 10 מקורות מהמקראות, ואחר כך מצאתי עוד 3 מקראות, אז ברוך השם כשיצא הספר בינתיים יש לי 13 מקורות מהמקראות, מאיפה אנחנו לומדים על תורת הגלגול, האם תורת הגלגול הזאת חלה רק על הגברים או גם על הנשים, ומה שאנחנו תירצנו, מה שהוא כותב שם רבנו הארי, דע כי הגלגול נוהג רק בסחרים ולא בנקבות. ומיד ראינו כמה נשים, האמת לא ראיתי, אבל סברתי שיש כמה נשים בעזרת נשים שמחייכות. איזה כיף שהן לא צריכות לחזור לעולם הזה עוד הפעם, ובטוחות שעולות לגן עדן ישר. אבל כבר ביארנו שהבאנו קודם כל את המהרש"א, עליו השלום רבי שמואל ויטל, בהקדמה חף בדף י"ט, שהוא כותב, זה סוד הפסוק, אין יפעל כל אלה פעמיים, אין כל אלה יפעלל פעמיים שלוש, אם... אז גבר מתגלגל ואין אישה מתגלגלת, וככה הוא כתב, זה סוד כמוס איתי וזה ביור הפסוק האמיתי, כך כותב המהרש"א, והוא שמח בעצמו בביור הזה. ועל כל פנים ביארנו שאין מה לנשים לחייך כרגע, אדרבה ואדרבה. קודם כל הדברים מסויגים לחלוטין. ותירצנו, ובכוונה אני משחזר את הכל, זה יהיה לכם גם חזרה טובה, ותירצנו שזה לא יכול להיות הגיוני, יש נשים קוברה. יש נשים רעות, הגמרא אומרת תבוא עליי כל רעה ולא אישה רעה, דף י' עמוד א' מסכת שבת, אישה רעה מצווה לגרש אותה, דף ק' מסכת סנהדרין, מצינו הרבה פעמים, אישה רעה תפתחו דף מ' מסכת עירובין, יש הרבה מקורות שאישה, יש נשים רעות, אז מה, אישה שהחטיאה את הרבים, היא לא חוזרת לעולם הזה, היא לא צריכה לתקן, היא החטיאה את הרבים, עכשיו תזכה את הרבים, אז לא תזכה, או שהיא תהיה רבנית ותזכה אותם בשיעורי תורה, היינו את הנשים דווקא ולא את הגברים, או שהיא תזכה את הרבים בדרך שלה. אז מה פתאום, היא לא צריכה לחזור עוד הפעם לעולם הזה? אז כבר הבאנו את הבני אהרון, ומכאן אנחנו למדנו ודקדקנו וחידדנו, שאוי לו לבן אדם אם הוא לומד רק גמרא בלי רש"י, אוי לו לבן אדם אם לומד רק זוהר בלי... בלי מפרש, בלי הרמק לדוגמה, ואוי לו מי שלומד שער הגלגולים בלי הבני אהרון, כי הוא זה שפתח לנו את כל השער הזה, והוא כותב שמה שמה שאמרנו נשים לא מתגלגלות זה רק אם מדובר במי שהשלימה את כל המצוות השייכות לה, וזה יכול להיות שיש מציאות כזאת שהיא השלימה, וגם רק אם בעלה השלים את עצמו כליל, ואם בעלה לא השלים את עצמו אפרים, אז היא צריכה לחזור עוד הפעם לעולם הזה בשביל בעלה. אז כדאי לה מאוד להיות בסדר, רובם לא בסדר, כדאי לה מאוד להיות בסדר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש גם טובות, אבל דיברנו על הרוב, הרוב משגות הבעלים שלהם, נדבר איתכם אחרי עשרות קייסים, שלום בית, בעיות, שהייתי בחוצות הברית, בחוץ לארץ, גם הבעלים לא חסר להם, אל תחייכו עכשיו, אבל נשים לא חסר להם, נשים מאוד מאוד... צריכות להבין את המעלה של התורה, את המעלה של הצניעות, את המעלה של בעל שהולך לבית המדרש, וזה קצת חסר ולא מחודד מספיק, ואם לא, והוא לא ישלים את עצמו בתורה, אז גברת, עוד הפעם, חיתולים, עוד הפעם מוצצים, את תחזרי לפה עוד הפעם, רק בשבילו, גם אם השלמת את כל המצוות שאת צריכה, את תחזרי בשביל בעלך, והם משתדחים עוד הפעם, זאת אומרת, אל תגיד, יאללה, עוד 70 שנה אני נפטר מהאישה הזאת, לא, אתה לא נפטר, קודם כל היא חוזרת יחד איתך אם לא השלמת, ואותם המידות הרעות שלה הם יחזרו באותו גלגול, זה לא שפתאום היא יורדת מלאך השרת, הייתה שטן ועכשיו יורדת מלאך, לא, היא נשארת עם אותם מידות כמו שלה, ולכן אם היה לה גלגול קודם מידות טובות, היא חוזרת איתו עם המידות הטובות שלה, ואם הייתה מידות רעות, חוזרת עם המידות הרעות שלה, והיא צריכה לתקן אותו, ואל תחשוב שגם אם תיקנת את עצמך והיא תקנה את עצמה והשלמתם זה את זה, אתם good bye, it doesn't work like that, חביבי, אתה יחד איתה תקוע לנצח נצחים בגן עדן, וגם בתחיית המתים. אז בתחיית המתים זה זוהר מפורש בראשית דף כ"א, ובגן עדן יש לי הרבה מקורות על זה בזוהר שלח לך, ואנחנו נדבר על זה. אז בחלק שכתבתי שנקרא מרכבות המנדיב, ושם יש חלק על אשתו של אדם, ושם כתבתי גלגל שלם רק על המצב הזה שהאישה נכנסת יחד איתו בגן עדן, בכל לילה הם נמצאים שם,
ויש איחוד, כמו איחוד של הגופים כאן למעלה, יש איחוד של הנשמות שם למעלה. אז כמה אדם נהנה להיות עם האישה כאן למטה? למעלה זה פי אלף יותר. אבל זה תענוג אחר. כאן זה תענוג גופה דגופה, ושם זה רוחה ברוחה. כך כותב הזוהר, זה מעלה, ומי ש... לא כולם זוכים לזה. לא תחשוב, אנחנו מחכים כבר לתענוג הזה. לא! זה רק אם היית בסדר בכל מה שאתה יכול, והייתה יראת שמיים על הפנים שלך, והשתדלת לתקן את עצמך, וגם היא עזרה לך ותיקנתם אחד את השני, אז זה בסדר, אין בעיה. עכשיו, יש נשים חושבות שהן באו לתקן את המידות של בעליהם. אז אולי קודם תתקני את המידות של הילדים שלך, את המידות של עצמך, אחרי זה תעברי לבעל. אבל יש כאלה מידות שלה, לא משנה, העיקר מתקנת אותו, מצבנת אותו, לא נותנת לו ללמוד. אז ברוך השם יש גם נשים טובות, גמרא אומרת, שלי ושלכם שלה על רבי עקיבא ואשתו. אבל כמה היו רחל הבת של כלבה סבוע? אחד היה ופרסמה הכתוב. ולכן אם את חכמה, את תהיי אישה נבונה בשבילך, עזבי אותו. בשבילך, אתם יודעים, פעם אחת הייתי אצל ההורים שלי, איפה שהם גרים שם, הייתה איזה אחת אלמנה, נפטר לה בעלה, הייתי בטוח אם תהיה שבורה, גמורה, קרוסה, איך שנפטר בעלה, אתה רואה בחורה זורחת, פנים, רולים, זה בכלל שאלה אם מותר לה לגלות הראש שלה אחרי שהיא התאלמנה, אין לזה יותר. חכם עובדיה מתיר פאה לאלמנה הצעירה שרוצה להתחתן עוד הפעם, אבל להתחיל להוריד את הגילוי ראש, לגלות הראש, אין לה שום יותר בזה. ופורחת, ואתה רואה איך היא זורחת וקונה ומבזבזת וצוחקת, וואלה, קבר עוד חם, עוד לא הרכיב, או תולעים עוד לא סיימו לאכול אותו, והיא מבסוטה. ויש בעל שהאישה מתמקמקת אחרי שהוא מת, ולא משנה מי יביאו לה, נגמר. למה האישה? זה דומה לעץ, אתה צריך לדעת לשתול אותו, לדעת להביא את הטמפרטורה הנכונה, את הצל, את השמש, לעדור את האדמה, להשקות מינרלים, ככה זה עובד בדיוק רבותיי. בכל מקרה, אם היא חכמה, היא תעזור לו לתקן את עצמו, הוא יעזור לה לתקן את עצמה, שתיהם יעופו למעלה עד גן עדן עליון, יתאחדו למעלה בחצות הלילה ויבראו נשמות לגרים. עכשיו בעניין הנפשות לגרים, יש לי עוד פרק שלם לדבר על זה, מה זה נפשות של הגרים, אבל כמו שמולידים כאן, ככה מולידים שם. והקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל להיות דומים לו. מה אני בורא שמיים וארץ? אף אתם בורים שמיים וארץ. הוא ברא שמיים וארץ במעשה בראשית, אנחנו בורים שמיים וארץ על ידי החידושי תורה שלנו. כמו שהגמרא אומרת, הבאתי את זה בשו"ת מרכבות ארגמן, בחלק ב', יורה דעה סימן כ"ח, ושם הערכתי בעניין חידושי תורה, ויאמר, עם מי אתה? וכמו שהקדוש ברוך הוא עשה שמיים וארץ, מי שעושה חידושי תורה עושה שמיים וארץ. מה הקדוש ברוך הוא בורא נשמות? אף הצדיקים בורים נשמות. אז איך בורים נשמות? או אחרי מותם בגן עדן באותו איחוד שהזכרתי, או מדובר כאן על מציאות של אישה שהיא כבר זקנה מסולקת דמים, או מעוברת, או אישה עקרה, שברגע שהוא מקיים איתה את המצווה, הם בורים נשמות. זה לא הולך חס ושלום שום דבר לבטלה, והנשמות האלה זה, הם בורים נפשות לגרים, ונפשות לגרים, לא רק הגרים לוקחים את זה, שלא תתבלבלו מהשם, נפש לגר. זה לא רק הגר לוקח, גם יהודים לוקחים את זה, ואנחנו נדבר על זה, איזה מציאות יש שיהודי לוקח את זה, עוד חזון למועד. בכל מקרה, אז יצא מכאן שמה שכתב רבנו חיים ויטל בהקדמת תת, שאישה לא מתגלגלת, אני מילי כשהיא לא מתגלגלת רק אם היא השלימה את עצמה, ורק אם בעלה השלים את עצמו. אבל אם היא השלימה, אבל בעלה לא השלים, או לחילופין להפך, בעלה כבר השלים, והיא לא השלימה, היא חוזרת עוד הפעם לעולם הזה. הר"ן מסכת קידושין בדף למד ב' כותב, שאישה לא מצווה על פרו ורבו, וככה אנחנו לומדים בכמה מקורות, שאישה פטורה מפרו ורבו, ולכן אישה שלא התחתנה ולא הביאה ילדים, זה לא חמור כל כך, אבל גבר שלא הביא ילדים, אם הוא לא קיים מצוות פרו ורבו גלגול קודם, הוא צריך עוד הפעם לחזור לעולם הזה, זה נקרא נשמה פורחת באוויר, וזה מה שהזכרתי עם דואג ואחיתופל, שהיו דורשים על זה. בכל מקרה, ככה צמצם לנו, צמצמנו את המאמר על נשים, אבל זה עדיין לא סוף דבר. כי אחר כך רבנו חיים ויטל עוד מבאר למה נשים באמת לא מתגלגלות. אז יכול להיות שבאמת אישה עשתה עבירות. החטיאה את הרבים, הלכה בפריצות, רק על הפריצות שלה, על הלשון הרע שלה, על הסקרנות שלה. תדעו, לפעמים יש אדם, יש לו אף גדול. זה קורה, אף באופן מוגזם, זה לא פרופורציונלי לפנים שלו. אז הוא בא להתגלגל רק בשביל המידה הזאת של האף. או חטטן היה, או עצבני היה. חרון אף, או נוזי, אוהב לרחרח. יש אדם אוזניים גדולות. יש אדם, אז הוא אומר לך, זה תורשתי. זה לא נכון, זה לא נכון, וגם אם תורשתי, אז למה שמו אותך שמה?
שמו אותך שמה באוזניים גדולות, שזה לא פרופורציונלי לפנים. אם זה פרופורציונלי, אז די, אז אין בזה רמז. אבל כאן מדובר שהאף גדול מדי, העיניים שקועות מדי. זוהר כותב, עיניים שקועות מדי רמאי. אז צריך להיזהר, לא כולם, חס ושלום, אחרי זה תתחילו לקטלק לי פה אנשים. אז אסור, אבל באופן כללי, הסתפקתי גם עם לכתוב על זה, ולכתוב את כל הזוהר, מה שהוא כותב, עם שיער קשה מדי, שהוא כותב שמה שהוא קשה מידות, מי שיש לו שיער קשה מדי, ליפה, קשה מדי, אז הוא קשה מידות, שיער גולש, רך במידות, גבוה, בעל רחמים, נמוך, בעל חיימה, אדם קצר רוח, הוא לא סתם האורך של הגובה שלו. אני חשבתי גם גובה, אם הוא שמן, לאור רחב, אז הוא רגוע. למה הוא מרגיע את עצמו בדונלדס או whatever. אז אחד כזה אולי הוא רגוע, אבל הזוהר מדבר על הגובה ולא על הרוחב. איך שיהיה רבותיי, בחוכמת הפנים, השיעור וכל הסרטוטי כף היד והמצח, ספק ספקה אם יש מי שמבין את הדברים לאשורן היום, וגם צריך הרבה סייעתא דשמיא, וכמו שכותב הרמ"ק, זה לא כתוב בשום ספר ולא ניתן מפי שום סופר, אלא מצד השם יתברך ללב ירעב. אז מי שהוא חכם, צדיק, קדוש, ירא שמיים, משתדל בכל הכוח שלו להיות עבד השם, הוא יקבל סייעתא דשמיא ומדרגות שלא כתובות. תורה חדשה מאיתי תצא, איפה כל התורה של א'? התורה פותחת בבית בראשית, איפה כל התורה של א'? מא' עד ב', איפה כל התורה הזאת? זה תורה שהקדוש ברוך הוא מכניס אותה בלב של הבני אדם, והיא לא כתובה בשום מקום. תלמד את התורה מב' עד ת', תהיה טוב, תקבל את התורה מאלף עד בית, את זה אתה תקבל. ולכן התורה תחילתה עבודה, סופה מתנה, תחילתה עבודה במה שקיבלת, ראשי פרקים והתבוננויות שכן הורשית, וסופה מתנה שאתה מקבל אקסטרות, דיווידנטים, מתוקים, סוכריות מהקדוש ברוך הוא, שזה לא כתוב בשום ספר, ואתה מתעלה ומתחדש, כמו שעשה הרשש, כמו שעשה רבנו הארי, כמו שעשה רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, ולכן הם היו פותחים את החידושים שלהם, פתח ואמר. מה זה פתח ואמר? פתח עכשיו צינור חדש, והתחיל להגיד חידושים שלא כתובים בשום מקום. לא היה שום הקדמה לחידושים האלה. זה לא כמונו היום. היום אני רוצה לחדש חידוש, אז אני צריך להגיד לך, תשמע, כתוב כאן ככה וכאן ככה, אז בוא תראה איזה יפה זה מתחבר עם זה. אבל הם היו מראש היו מחדשים דברים שלא כתובים לא כאן ולא כאן, ומקבלים הקדמות מהשמיים בזכות שהיו מזוכחים ומקודשים. ועל כל פנים, האישה שרבנו חיים ויטל מדבר עליה, שהיא לא יורדת לכאן, אם היא השלימה את המצוות שלה ובעלה השלים את עצמו ויש לה עבירות, מה היא תעשה? איך היא מנקה? הרי בעלה השלים את עצמו, אז היא לא צריכה לרדת. יופי. והיא כבר השלימה את כל המצוות שהיא חייבת בהם, אז היא לא צריכה לרדת. יכול להיות שנשאר לה עוד מצוות להשלים ליתר המצוות שהיא חייבת בהם. קידושין חפתת, אישה פטורה מלא תקיפו, פאת ראשיכם, וגם מלא תשחית, פאת זקנך, היא מותר לה להתגלח, לא מתגלחות, אבל מותר לה להוריד שערות, ומהפנים, היא לא מחצובה על זה. אז ממילא, אם היא מגיעה למעלה לשמיים ואין לה את המצוות האלה, את שתי אלה, אז היא פטורה, אבל יתר המצוות אישה חייבת, בכל עליו היא אישה חייבת, איסור ויתר חייבת, לשון הרע בטח חייבת, כי דף ממתת קידושין, עשרה קבין שיחה ירדו לעולם, תשעה נטלו נשים, היא חייבת לדקדק על עצמה בזה מאוד מאוד, סקרנות שלה, לפעמים היא אוהבת לשמוע רכילות, אוהבת לשמוע, זה חבל, היא צריכה לשבור את המידה הזאת, ואיך שלא יהיה, יש גם גברים, לא חסר להם, אוהבים רכילות, אבל הרוב שזה מצוי בנשים. אז מה היא תעשה? אם היא בעלה השלים את עצמו, היא לא צריכה לרדת בשבילו. אם היא השלימה את עצמה במצוות שהיא חייבת, אז היא לא צריכה לרדת. המצוות שהיא לא חייבת, היא מתעברת. אז יש עיבור באישה, וזה אני אדבר איתכם בהזדמנות. התחלתי את זה לפני כמה שיעורים, ראיתי שהתפזרתם, אז עזבתי את זה. אז אני אנסה עוד הפעם את מזלי בשיעורים הבאים, ונראה איך אתם תגיבו. תגיבו טוב, אז אנחנו נמשיך עם זה. בכל מקרה, יש מציאות של אישה שמתעברת, מעניין מה יתעבר בו. אז מה עושה אישה כזאת? באה למעלה לשמיים עם אבונות. מצוות סיימה את כל המצוות שהיא חייבת, ובעלה תיקן את עצמו, לא צריכה לרדת. איך מתקנים אותה? יש לה אבונות. אז היא יורדת לגיהינם. וזה מה שהוא כותב שמה, לפי שאנשים מקיימים מצוות עסק התורה, אינם נכנסים לגיהינם. גברים לומדים תורה ועמלים על התורה ומשתדלים כל ימיהם לעמול ולעסוק בפלפולה דאורייתא, אז התורה שומרת עליהם. מה שחזל אומרים, אין אור של גיהינם שולט בתלמידי חכמים, ותגיד זה רק תלמידי חכמים? אני מסכים, זה רק תלמידי חכמים.
אבל יש אנשים שהם עובדים עם ג'ינס וטי-שרט והם תלמידי חכמים, ויש כאלה עם כובע שחור וחולצה לבנה והם עם הארץ. יש הכל, יש הכל. אז ממילא, בכל המינים, ברוך השם, אז היום בפרט שזה עקבתא דמשיחא ועולם השקר, אז יש תלמידי חכמים, הראש כותב יחידה מתלמיד חכם, כגון שהוא עובד ומיד אחרי העבודה הולך ולומד תורה. יש כאלה רק מחמם כיסא כל היום בכולל ולא לומד ולא עושה כלום, ויש גם טובים, יש גם טובים שלומדים כל היום בכולל ועמלים, שלא תחשבו שעכשיו לקטלג, אלה טובים, אלה לא, יש הכל מעורבב, עולם הפוך ראיתי. וממילא, כיוון שהיא לא עוסקת בתורה, אין ברירה אחרת להוריד אותה לעולם הזה, את הגבר נוריד לעולם הזה. איך נוריד אותו? נוריד אותו, אם הוא ישלים את כל המצוות, והוא ישלים את החתונה, והוא לא צריך יותר להתחתן, ואת אשתו אנחנו נוריד לגיהנם, ואותו נוריד לעולם הזה. במה? או בסומא, או בעיוור, או בפיסח, או בחירש, או באדם בשגדה בלי מזל, אין לו כסף, אין לו... למה? כי יש עוונות, יש לו עוונות מגלגול קודם, אז נוריד אותו לעולם הזה, לסבול כאן, כי לגיהנם אפשר להוריד אותו. כי גם אם הוא עובר בגיהנם, יש לו חליפה כזאת, יש חליפה נגד אש. שמעתם על הדבר הזה? קבעים, יש להם דבר כזה, זה חליפה נגד אש. אז ממילא הוא נכנס בתוך האש, לא עושה לו כלום, כי התורה היא כמו חליפה בשבילו. אז מה צריך לעשות? אז צריך להוריד אותו לעולם הזה כדי שהוא יסבול. היא אין לה את החליפה הזאת, ממילא היא יורדת לעולם הזה ויורדת לגיהנם, הוא יורד לעולם הזה לגלגול לסבול, ושתיהם עולים למעלה. הוא כבר השלים את עצמו, רק השלים את עצמו במצוות, בעבירות הוא עדיין עוד יש לו לכלוכים על הנשמה. היא גם השלים את עצמה במצוות, רק יש לה לכלוכים על הנשמה. מה עושים? היא גיהנם, הוא גלגול, ונפגשים למעלה. סיבת ייחוד. אחרי הפירוד יש ייחוד, ברוך השם, ככה יוצא. עכשיו, המערכו דקדק, הגברים לפי שהם עוסקים בתורה, לא מספיק לשבת במוסאיו ולשמוע דרשות, וגם תלוי איזה דרשות, יש דרשות שהן ביטול תורה. כל הדרשות בדיחות, כל הדרשות סיפורים, כל הדרשות, גם יש לפעמים שזה טוב בדיחות, טוב כל הדרשות סיפורים. למי זה טוב? חילונים. או כל מיני מתחזקים, אשריהם הרבנים האלה שמחזקים גם את הרחוקים, אני מחזיק מהם, אבל כשהם באים עם אותו חומר לתלמידי חכמים או לאנשים שהם יודעי ספר, זה ביטול תורה, זה ודאי ביטול תורה. אבל מה לעשות שהיום, במיוחד בקיץ, בראש השנה, במלון זה, בטבריה, במלון זה בהונגריה, אז מביאים כל מיני בדרנים, מה יביאו תלמידי חכמים? נו באמת, יביאו תלמיד חכם בשביל ללמד אותם תורה, אין להם כוח להחזיק ראש בנופש. הם רוצים פרילנס בנופש, אז יביאו את ההוא החקיין ואת ההוא הבדרן ואת ההוא המשמח הלבבות לב האדם ואת ההוא כל אחד עם השם טייטל שתפס לעצמו ומפזר אותם. ומה עם תורה? ומה עם דרך ארץ? אני הייתי פעם, הזמינו אותי לבית מלון בקונטיקט. אז זה עוד שהייתי רב בניו יורק, עוד לפני מיאמי, הרבה לפני. הזמינו אותי, וכשהגעתי לשם, נפלאתי לראות מה הם עשו שם. כל החול המועד פסח, שיעורי תורה, אבל שיעורים, בהלכה, עשו בית מדרש, פתחו אולם, כל העולם, הביאו גמרות, הביאו, ממש עשו אולם, הם הביאו את זה, הרי זה בית מלון של גויים. אחר כך הם הביאו את כל הכלים שלהם, את כל הקטרינג שלהם, לא השתמשו בכלים, הכשירו את כל המטבחים, לא בכלים הכשירו, כי אי אפשר, הם הביאו מעצמם את הגזייה, את הכל הם הביאו, משהו אלופים, אלופים, ופתחו שם, ואנשים למדו תורה מהבוקר עד הערב, כל יום, והתעלו את הילדים, עשו להם פרוגרם לילדים, נשים לילדים, וממילא, יופי טופי, כולם למדו, תאמינו לי, היה כזה התעלות, זה כל כך טוב. גם נתנו שם גם חידושים, היה יפה, ברוך השם, ככה זה בית מלון אמיתי, זה נופש ומרגוע. נופש לנפש, נופש מהאישה והילדים, ומרגוע לנשמה, שב, תלמד תורה ותתמלא בתורה מהבוקר, מהנץ עד לערב. אז אי אפשר לבנות את זה על רב אחד, אז מביאים כמה רבנים, הוא בהלכה, הוא בהגדה, הוא בקבלה, הוא קצת לומד איתם דף היומי, היה שם קבוצה. לומדים דף היום, הביאו גמרות, הביאו ראשונים, הביאו אחרונים, הכל מלא, וזה הכל בית מלון של גויים. מילו את הכל, עשו שם בית מדרש, יותר ספרים ממה שיש פה. משהו מדהים. וכמובן, פינת קפה, עוגה, שתייה, למה? מסביב לשעון, כדי שיהיה חשק ליצר הרע, קצת מים אחרונים ליצר הרע. יושב, לומד, אנשים בילו שם, התמלו בתורה וחזרו הביתה. וזה נכון לעשות ככה. בכל מקרה, מה שכתב מערכו עליו השלום,
שמי לא שולט בו גיהינם? מי שעסק בתורה. עסק בתורה זה לא לשמוע דרשה במוסיוף, ואמרתי יש דרשות שזה ביטול תורה. הדרשה, אם זה שיעור, זה שיעור. יש הבדל בין דרשה לשיעור, ואיך שלא יהיה צריך לעסוק. לעסוק פירושו גם לשבת עם ספר ולכתוב ולסכם, ואם אפשר גם לסגור את הטלפון, אז זה דבר מבורך כמובן. אז מי שעושה ככה, הוא עוסק בתורה, תופר לעצמו חליפה, כמו של הקבעים, נכנס לגיהינם, לא קורה לו שום דבר, ואז הוא יורד למטה לעולם הזה. הבן הוא יורדף תאיה עליו השלום, שמה בהגעה שלו על הבני אהרון, הוא היה חברותה שלו, של רבי שמעון אגסי, והוא שואל מה הדין מי שלא למד תורה, גבר שלא למד תורה, האם מה הדין שלו, והוא אומר מה הדין שלו, דינו כמו אישה, ואם דינו כמו אישה, יורד גם הוא לגיהינם, והוא נשרף ולא חוזר עוד הפעם לעולם הזה. ואז הוא שואל, את הכל הבאתי שבוע שעבר, אני רק מסכם. ואז הוא שואל, מה הדין להפך? אישה חכמה כמו ברוריה, סמך בית עמוד בית פסחים, שהייתה לומדת מיום אחד 300 רבנים שונים, 300 הלכות. מה הדין שלה? האם יש לה דין כמו איש כי תפרה לעצמה חליפה, או שמה היא כמו אישה והיא חייבת, no matter what, לא יעזור לה, היא חייבת לרדת לגיהינם להתלבן. מה אתם אומרים? מה אמרנו שבוע שעבר? מה אתם זוכרים? יורדת או לא יורדת? לגיהנם או לגלגול? אז הוא כותב, הוא מביא כמובן את עץ חיים, והוא כותב שממילא כיוון שהיא פטורה מתלמוד תורה, לא יעזור, היא אחוזה במלכות ולא בזעיר אנפין, כמה תורה שהיא תלמד לא יעזור לה, תרד לגיהנם והוא ירד לגלגול. ואז הוא שאל מה הדין באשת חבר? אישה של תלמיד חכם, אשת חבר הרי כחבר. האם בשכר הם חולקים? מה יהיה בעונש? שכר, שניים גן עדן, חולקים את הגן עדן שלהם. מה יהיה בעונש שלהם? האם שתיהם חייבים? שתיהם ישלימו את עצמם. בכל המצוות, יש לשתיהם אבונות, כגון שבא עליה נידה. עכשיו, מה הוא יעשה? בלי כוונה, בשוגג. היא יורדת לגיהינם, הוא יורד לגלגול, ונפגשים פגישת מחזור אחר כך, ככה נראה לעניות דעתי אחרי החקירה, הוא השאיר בצריך עיון. ואחר כך הוא שואל מה הדין במחזיק תלמיד חכם, מי שהוא עושה איתו שכר וזבולון, והוא גם משאיר בצריך עיון, הבאתי את הגאון חידה, מדבר קדמות מערכה ממות י' ד', שהגאון חידה כותב לעדיה, שמי שמחזיק תלמיד חכם ועושה לו כל צורכו, ינצל שלא ימית אותו מלאך המוות בסכין פגום, וינצל מדינה של גיהינם. אבל יש לו אבונות, איך ינצל מדינה של גיהינם? דין כמו התלמיד חכם יורד לגלגול, ואז ממילא ינצל מדינה של גיהינם. שוט מרכבות ארגמן, חלק ה', חושן משפט, זמן מ' ומ' א', הערכתי הרבה בעניין יששכר וזבולון, וכתבתי יסודות מחודשים בזה, והעליתי ברשתי כמה וכמה חידושים, ואני חושב לאמיתה של תורה, אז כדאי להשיג את הספר ולקרוא את זה, כי הדברים באמת מסמכים, כן, נתינתן בסיני. מסקנה דמילת, אם אישה מתגלגלת או לא, אחד, הרב כתב שלא מתגלגלות, אבל אנחנו ביארנו שזה מסווג ומסויג, לא מתגלגלת רק אם היא השלימה את עצמה, וגם אם היא השלימה את עצמה לא מתגלגלת עם בעלה, השלים את עצמו, ואם הוא לא השלים אז היא צריכה להתגלגל, והגלגול כאן שהיא לא מתגלגלת זה לא לטיבותה, זה לראותה, היא לא מתגלגלת כי יורדת לגיהנם, הגבר צריך לרדת פה, אז היא יורדת לשם, וגם איזה גבר אמרנו, אחד שהוא גבר שלומד תורה, לא אחד שהוא כמו אישה סיסי, כל היום בין הסינור של אשתו, של הילדים, לך לבית מדרש ושב ותלמד. עד כאן החלק הזה שהיה שבוע שעבר, ואחר כך התפלפלנו ושאלנו, האם יכול להיות מציאות שגבר יורד בגלגול אישה ואישה יורדת בגלגול גבר? האם יש מציאות כזאת או לא? והבאנו את רבנו בהקדמה ת' בשער הגלגולים, דף י' א' עמוד ב', שכותב הרחו שלפעמים מתגלגל האיש בגוף נקבה לסיבת עוון כלשהו כגון משקף זכור. אבל מה שהוא תפס משקף זכור הוא דקדק ואמר כגון, כי זה דווקא כגון, ואנחנו מוצאים בעוד מקורות אחרים מרבותינו המקובלים שמתגלגלים בנשים מאוד סיבות וטעמים למיניהם, וכגון היה קמצן וקילאי שלא רצה להשפיע, רצה רק להיות מושפע, אז גם הוא מתגלגל באישה. זהר, אל תהיה קמצן, אתה תהיה קמצן, אתה תחזור לעולם הזה עוד הפעם בתור אישה, שאישה אין לה משלה, רק מה שהיא מקבלת. אתה תהיה נדיב, לב שלך פתוח, יד שלך פתוחה. גם נדיב בחוכמה שלך, גם נדיב בקשרים שלך, גם נדיב במילים שלך, גם נדיב בחיוכים שלך, תהיה נדיב. אף פעם אל תהיה צמצומים. למה זה נקרא אדם? אדם זה גימטריה עולה. א', 1, ד', 4, מ', 40, זה הולך ועולה. חווה יורדת, ח' זה 8, מה יש לנו אחר כך? ו' זה 6,
היי זה חמש הולכת ויורדת, אישה זה צמצומים, איש זה עלייה, ולכן מישהו רוצה באמת לא לחזור לעולם הזה, לפחות לא בגלגול אישה, אז שיהיה נדיב ולא יהיה כילאי וקמצן. הזכרתי את שער הגלגולים בהקדמה כף ב' שהוא כותב טעמים אחרים למה גברים מתגלגלים בנשים, ושם דיברנו שהוא יורד שתי מדרגות. לפעמים הוא יורד בגלגול אישה שהיא קדשה, ולפעמים אישה קדשה גויה, ולפעמים אישה קדשה גויה כושית, ולפעמים אישה קדשה גויה כושית בעלת מום, נכה. זאת אומרת, גומרים על הצורה שלו בדיוק באותו כמות של האבון והתינופת שהוא שם על הנפש שלו, ככה הוא מתגלגל באישה. עכשיו, אנחנו הסתפקנו מה היה הדין, האם יש מציאות לאדם לקבל אישה כזאת והוא אדם צדיק? מה, למה שיפול לך בידיים אישה שהיא הייתה איש? אז תכף נראה אם זה, מה נפקמינה שקיבלת אישה איש? קודם כל, נפקמינה ודאי לא גברית. וזה ודאי לא, יש אחד אומר, זאתי תראה אותה בלבוסטית, מה זה אחלה, זה לא עובד ככה, יש נשים עדינות שהיו גברים, ויש גברים שהיו נשים, ונשים גברות, גברות נשים, אולי זה התסביכים, יש הרבה תסביכים היום לאנשים, כנראה שיש דברים בגו, לא רוצה לדבר יותר מדי, שלא יתפסו את זה, ויעשו מזה תררם, והנה תראה, אנחנו לא אשמים אתם, אשמים, זה לא, אל תעשו לכם, אתם לא אשמים, אשמים, אם לא הייתם אשמים, השם לא היה מעמיד אתכם בניסיון שאתם לא יכולים לעמוד בו, הוא מעמיד רק בניסיונות שבני אדם יכולים לעמוד בהם, אז ממילא, אם קשה לך וכואב לך, וזה מציק לך, וזה ניסיון מאוד מאוד קשה, בין לאישה, להימשך לבת מינה או איש לבן מינו, ניסיונות מאוד כבדים, ואנשים טובים מתמודדים עם זה, ואני מכיר הרבה אנשים שיש להם את הסוגיה הזאת, וברוך השם, מי שרוצה לצאת מזה, יוצא מזה, ומביא בית עם אישה, עם ילדים, והקדוש ברוך הוא עוזר. אז שיפסיק לפקוט ולילל ולדעת, זה התיקון שלו, ובשביל זה הוא בא לעולם. בכל מקרה, תכף נראה מה נפקמינה אם קיבלת אישה כזאת. אבל מה אתה אשם אם קיבלת אישה שהייתה איש? מה? אז קודם כל ראינו שיש מציאות לאיש צדיק לקבל אישה. מי? פריים, מי הבאנו שבוע שעבר? אמר אחור, רבי חיים ויטל. והוא כותב בהקדמה למדי וגם בספר החזיונות חלק ד' סימן למד. אולי לא כל כך היה ראוי להדפיס את ספר החזיונות. גם שמעתי מהרב הלל שיחיה, אמר לי, עדיף היה לא להדפיס את ספר החזיונות. לא, החלק הראשון שהוא מספר מה היה איתו זה לפני, ואחר כך הוא מספר הרבה, אמר לי מורי. אז תחזור עוד הפעם על ספר החזיונות. למה עדיף היה לא לפרסם ספר החזיונות? הרבה פעמים הוא מדבר שם על חכמים, החכם הזה עבר את העבירה הזאת, הוא בכלל לא חשב שיפרסמו את הספר הזה, הוא כתב את זה מחברת לעצמו, ואחר כך פרסמו את זה. יש בכלל חלק מספר החזיונות שהוא נגנז, ולא התפרסם בכלל, ויש איזה חכם לפני 500 שנה, שעבר איזה עבירות שהוא כותב שם, ואחרי זה אנחנו מבינים מה קרה לו בחיים לפי אותם עבירות. אז לא לשון הרע, לא נדבר על החכמים לפני 500 שנה ונגיד לכם מי היה ומה היה ומה השם שלו, בשביל מה לנו. אבל מה שכן תדעו שספר החזיונות היום זה לא ההוצאה המלאה, הגרסה המלאה, עוד צמצמו את זה מהטעמים של הכבוד של אותו חכם. משהו מביל. בכל מקרה, ככה הוא כותב רבנו חיים ויטל. בעניין אשתי, אמר לי מורי ז"ל, אשתי חנה היא גלגול קל בסבוע, חמיב של רבי עקיבא. כתובות סמך ב'. אז אשתו זה גלגול של קל בסבוע. מי יודע אשתך מי? אולי בן גוריון. זה הבאנו שבוע שעבר. זה קל בסבוע, שהיה צדיק גדול. טוב, טוב, למה? ולמה התגלגל בנקבה קל בסבוע? ועוד באשתו של רבי חיים ויטל, כנראה קודם כל מכאן. שאם מדובר על אדם גדול, תתגלגל לו גם אישה שהיא הייתה אדם גדול. קל בסבוע, הוא היה אדם גדול. אז כיוון שהוא היה אדם גדול, הוא התגלגל באישה ולא התחתנה עם איזה יחפן אחד, עם איזה סנדלר אחד. התחתנה עם רבי חיים ויטל, ועכשיו היא איתו גם בגן עדן. אז תבינו, גם כאן צריך לעיין ופה לאט. איזה גן עדן היא? גן עדן קל בסבוע או גן עדן אשתו של רבי חיים ויטל? אולי יש לה מונית, לוקחת אותה מפה לשם, משם לפה, ואם הוא התגלגל כמה גלגולים, היה כמה נשים, כמה גברים, תכף צריך לעיין בזה. אבל קודם כל, מכאן אנחנו רואים שאישה גדולה, אם היא הייתה גבר בגלגול קודם, היא מתגלגלת לאדם גדול, היא לא תתגלגל לאדם קטן, כי זה ודאי חייב שיהיה איזה מחנה משותף, איזה שורש זהה, איזה נשמה מיוחדת שמחברת אותם. אי אפשר שהיא תתגלגל למישהו אחר. אבל טוב, למה קל בסבוע התגלגל בנקבה?
מה הסיפור? יען כי קל בסבוע בהיותו בגלגול הקודם צדקיהו המלך, אז תראו איזה נשמה, צדקיהו המלך שאומרת עליו הגמרא סנהדרין קג עמוד א' שהקדוש ברוך הוא רצה להחריף את הדור, הסתכל בצדקיהו נחה דעתו. אז תבינו, כשמו כן הוא שמה גרים דף זין ברכות פי ג' יומה, צדקיהו כשמו כן הוא צדיק היה, היה צדיק צדקיהו, ונרווה כנקבה, וכיוון שנרווה כנקבה בא בגלגול אחת מרבנתי דאביי. כנראה אשתו של רבה בר נחמני, יכול להיות שכן, הוא אומר אחת מהרבניות של אביי, אלה שגידלו את אביי, כמה שפחות, כמה נשים היו, אחת מהם זה צדקיהו המלך שהתגלגל בקל בסבוע והוא ירד למטה. יופי, ואחר כך התגלגל באשתי חנה. ככה כותב רבי חיים ויטל. עכשיו קודם כל, פוס מצחק. אני לא מבין, איפה כתוב בחז"ל שצדקיהו נרווה כנקבה? איפה? לא מצאתי את זה בחז"ל. פתחתי את הגמרא מסכת שבת קמ"ט עמוד ב' ושם לעד ימובא שלא נרבה. אדרבה, בא אותו רשע כתוב על נבוכדנצר הרשע והוא במלאכים התקלס, שהיה תופס את כל המלאכים והוא היה שטוף במשכב זכור עם מח שימו, ומה שהיה עושה להם, את כל המלאכים של כל אומות העולם. אחר כך חירה מלך צור, אמא שלו הייתה זקנה בת 400, מה שעשה לה לאומתו, ואחר כך היה חותך כל יום כזית מהבשר שלו והיה אוכל אותו. ככה עד שגמר אותו. אמא שלו זקנה מחשפה בת 400, היה עושה איתה מעשה סדום מול הבן. תראו איזה רשע היה נבוכדנצר. והגמרא מספרת על נבוכדנצר, שהוא בא לעשות מעשה סדום עם צדקיהו, התארך האמה שלו 300 אמה. 300 אמה. קודם כל אני הסתפקתי, למה הוא התארך לו 300 אמה, ולעומת זאת במסכת סוטה דף י' ג' שמסופר על פוטיפר שבא לעשות מעשה סדום אצל יוסף, הסתרס, בא מלאך הגבריאל וסרסו. הדאו דכתיב סריס פרעו, למה סריס פרעו? חתך אותו, שמה. למה זה התארך לו וזה סירס אותו? למה הוא לא התארך ואז זה לא סירס? שאלה, צריך לדון בזה ובהזדמנות אולי אנחנו נאריך בזה. אבל סוף סוף הוא התארך, אז אם הוא לא הצליח לעשות איתו את המעשה סדום, אז מאיפה יצא לרבנו הארי שצדקיהו נרווה כנקבה? בדיוק הפוך, לא, לא, לא כתוב, לא כתוב. אז מה תגיד? שאולי אחרי המעשה הזה הלך צדקיהו וחטא לעצמו ביודעין. לא נראה לי שצדיק כזה גדול יחטא באבון כל כך מכוער וחריף במזיד. אז מה נעשה? אז איך? פתחתי בני אהרון. בני אהרון, ברוך השם, כיוונתי לתמיעה שלו, שם באות י' ג' כותב, ולא ידעתי מה המקור של רבנו הארי שצדקיהו נרווה כנקבה, כי מהגמרא בשבת מוכח לידיעה שלא. אז פתחתי את המתוק מדבש על שער הגלגולים, אני לא הרבה משתמש בו, כי למעשה הוא בסך הכל קיצור של הבני אהרון, אבל לפעמים הוא מביא הברקות וחידושים. ושם במתוק מדבש כתב דבר רחוק ביותר, רחוק ביותר. והוא כותב, צדקיהו היה קרוב להיות נרווה לפני נבוכדנצר, ולכן התגלגל בנקבה. מה? וואט? מה זאת אומרת? נרווה או לא נרווה? אם נרווה אז מגיע לו להתגלגל, אם לא נרווה אז שלא יתגלגל. מה זה קרוב להיות נרווה ולכן יתגלגל? לא יודע, לא יודע. אז אי בדידי טליה, אני הייתי אומר פשוט וברור שאליהו הנביא ככה קיבל, רבנו הארי קיבל מאליהו הנביא, וזה המקור של רבנו הארי. נראה לכם שרבנו הארי יגיד לשון הרע על משהו ממישהו? חלילה וחס. ואם הוא קיבל אישור לגלות, רק תדעו, במאמר ממוסגר המון דברים הוא לא גילה. והוא ידע על רבנים ועל חכמים של כל הדורות, והוא חטא והוא חטא, ולא לא פרסמו את זה בכלל. יש הרבה דברים שפרסמו, ומהצנזורה של כבוד החכמים שהיו באותו הדור הורידו. יש הרבה דברים רבי חיים ויטל כותב, ולא קיבלתי רשות לכתוב אותם. ואחר כך הוא כותב, לא קיבלתי רשות לגלות אותם. גם כל העולמות, אפילו בעולמות, שזה עולמות למעלה מהאק, שזה עולמות התיאור, התהירו, עולמות הלבוש, אק סתמאה, כל העולמות האלה שרבי ישראל סרוק, תלמיד רבנו הארי, שלמד לפני רבנו הארי, לפני שהוא פגש, לפני שהמערכו הגיע, כל מה שהוא כתב לנו על העולמות האלה, רבי חיים ויטל כותב, ולא קיבלתי אישור ממורי לדבר בעולמות האלה. זאת אומרת, יש דברים שהוא קיבל אישור לגלות, יש דברים שלא, אבל מוכח להעליל בעשרות מקומות בעץ חיים, מי שטוב ובקי ומדקדק ולומד, שיש עולמות למעלה. למעלה מעק. וזה עולמות למעלה מעק.
רוצים עוד, יש בכלל פלפלת שאק זה אפילו הזון של העולמות שלמעלה. אז תבינו כאילו כמה, איזה עולם, איזה ענק, איזה יוניברס ענק הקדוש ברוך הוא ברא. על כל פנים, אז הוא לא מגלה, אז יכול להיות באמת שהמקור של רבנו ארי זה אליהו הנביא. אליהו הנביא גילה לו שצדקיהו נרווה כנקבה. הוא לא מזכיר את הגמרא מסכת שבת. אז מי שיפתח את ספר החזיונות ויפתח את שאר הגלגולים במקורות שהזכרתי, הוא לא מזכיר שבת קוף ממתת. הוא אומר, היות וצדקיהו נרווה כנקבה, אז התגלגל ברבניתא דאביי. אבל הוא לא מזכיר את הגמרא, כי בגמרא באמת לא מוזכר שהוא נרווה. אז ממילא אולי זה צריך להגיד. אז אני אומר שתי דרכים לבאר את הסוגיה. אבל אחת היא צרה של חברתה. או צריך לומר שנבוכדנצר אנס אותו, כדי שאנחנו לא נגיד שאותו צדיק חטא במזיד. אז נבוכדנצר אנס אותו, ואם נבוכדנצר אנס אותו, חז"ל לא סיפרו את זה. למה? הכבוד של צדקיהו. עד שבא רבנו ארי וקיבל אישור כבר לספר את זה. זאת אומרת, מהכבוד של צדקיהו המלך, היינו, הוא בא בפעם הראשונה לעשות איתו מעשה סדום, והתארך 300 אמה. פעם שנייה כבר לא היה לצדקיהו אותו זכות ועשה איתו מעשה סדום, את זה חז"ל לא מספרים, עד שבא רבנו ארי, קיבל מאליהו הנביא שהוא כן עשה איתו מעשה, ולכן הוא התגלגל בנקבה. כי אם לא, אין שום דרך להסביר את זה. ומכאן יצא קצת קשה, שאפילו מי שנאנס על ידי זכר, גם הוא צריך להתגלגל בנקבה. וזה קשה מאוד. קשה מאוד. קרקע עולם. איזה סברות יש לכם. בסדר, אבל קודם כל זה לא פשוט. מה שאמרו, עוד פעם, תבין את היסוד. כשאמרו אישה קרקע עולם על יעל ואסתר, כי גם אם היא עשתה מעשה, ולא רק שכבה, אלא עשתה משהו אקטיבי, היא עדיין נקראת קרקע עולם, זה הכותרת שלה, קרקע עולם. וגבר, גם אם הוא לא עשה מעשה והיה פסיבי, אין לו דין של קרקע עולם, כי הוא לא בתחת הכותרת. הבנת את היסוד? יופי. לפי זה, ככה צריך לתרץ את צדקיהו המלך, שאליהו הנביא גילה לרבנו ארי, ואם הוא גילה לרבנו ארי, אז צריך להגיד ששתי הדברים אמת, וגם פעם אחת התארך, וגם פעם אחת לא היה לו זכות, וכן בא עליו, ורבותינו לא גילו את זה מהכבוד של צדקיהו, עד שרבנו ארי בא, וקיבל רשות לגלות את זה, ולגלות לנו שהוא כן נרווה, ומכאן יצא לנו חידוש, שמי שבאמת נרווה אפילו לאונסו, התגלגל בנקבה. או שתרצו לומר, לא, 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 אנחנו לא רוצים שמי שנאנס הוא אנוס, מה אתה רוצה ממנו? אנוס רחמנא פטרי, כפחת מועד קטן, כפחת בבקמה. הגמרא אומרת שמה ולנערה אל תעשה דבר, למה הייתה אנוסה מסכנה, שבוע שעבר, כי תצא, לא, לא אשמה, אנסו אותה. אז איך נתרץ את זה? צריך יהיה לתרץ שבאמת הוא עשה את זה במזיד. אחר כך הלך ועשה את האבון הזה במזיד, ואם עשה את האבון הזה במזיד, אז ממילא הוא מתגלגל בנקבה, ואז ניצלת או אנוס לא מתגלגל בנקבה. יותר נראה הדרך הראשונה, כי לא נראה שצדקיהו ייכשל באבון כל כך מכוער במזיד. אז עד כאן הפלפול הזה בצדקיה, אבל עדיין לא שקטה נפשי, כי אני לא מבין מה הולך. בואו תהיו איתי, תחזיקו ראש. קודם הוא היה צדקיהו שנרווה כנקבה, ופלפלנו מאיפה הראיה שנרווה כנקבה. אחר כך התגלגל בלכלב סבוע, ואחר כך ברבניתא דאביי, ואחר כך בחנה ויטל. עכשיו אני לא מבין, אם הוא צדקיהו נרווה כנקבה, למה שהוא לא יתגלגל מיד בנקבה? למה הוא יתגלגל בצדקיהו, ואחרי צדקיהו הוא יתגלגל בלכלב סבוע, ואחרי זה ברבניתא דאביי, ואחרי זה בחנה ויטל? חוץ מזה שקשה לי, למה לא הספיק לו להתגלגל באישה אחת? רבניתא דאביי. למה הוא צריך גם חנה ויטל להתגלגל? אז או שתאמר שהוא עבר פעמיים את האבון, ועל כל פעם הורידו אותו בגלגול, תראו מה זה, על דקה, על דקה, על שניות, אדם מאבד כל כך הרבה מהעולם הבא שלו. או צריך לומר שפעם אחת הוא נרווה כנקבה, אבל הוא נשמה כל כך קדושה וטהורה ומזוככת, שלא הספיק גלגול אחד לנקות אותו מהאבון. אז הוא היה צריך פעמיים. אז תירצנו, סליחה, היי, החוצה, היי. איזה חוצפה. לא מבין את זה, איזה עזות. בקיצור, אז או שפעמיים הוא עבר, או פעמיים הוא עבר את העבירה,
או שבאמת הוא עבר פעם אחת, אבל הנשמה שלו הייתה כל כך מזוככת שהוא הלביש על עצמו כל כך הרבה זוהמה, שלא הספיק בפעם אחת להתגלגל באישה, היה צריך פעמיים להתגלגל באישה. ברור, אבל עדיין לא תירצנו, אז למה היה צדקיהו ואחרי זה כלב בסבוע? למה לא צדקיהו ואז נקבה? אז מה תגיד, מה תגיד? תגיד שאולי זה היה צדקיהו, ואז היה רבניתא דאביי, ואז כלב בסבוע, ואז חנה ויטל, ורבנו ארי לא דקדק, וממילא יצא איש אישה, איש אישה, וכל איש חטא, אז התגלגל באישה, איש חטא התגלגל באישה. דוחק עצום, זה לא יכול להיות בעולם. כי קל בסבוע חי הרבה שנים לפני הבעיה. וכיוון שהוא חי הרבה שנים הרבה לפני הבעיה, אי אפשר להגיד שהיה רבניתא דאביי ואז קל בסבוע. איך? אבל זה לא מסתדר עם הזמנים. אז מוכרח לומר שבאמת, ואני חושב שזה האמת, אני לא מתרץ בדוחק, אני חושב שזה האמת. מוכרח לומר שהקדוש ברוך הוא שומר עוונות ראשונים. הוא היה צדקיהו, עלה למעלה לשמיים. באו אצלו, אמרו לו, תשמע, נרווית כנקבה. אומר, נרוויתי, נרוויתי, מה אני יכול לעשות עכשיו? אומרים לו, חכה. לא בטוח שהוא נאנס, אנחנו מסופקים מה היה, אתה לא זוכר תפוס מה שזה, זכור מה שאמרתי. אז אמרו לו, חכה. עכשיו, אתה יש לך בטיקט שלך, בכרטיסייה שלך בשמיים, נרווה כנקבה, מתגלגל בנקבה, נגמר. אבל חכה, יש עוד כמה מצוות שלא השלמת. אז בוא נוריד אותך לעולם הזה, תשלים את המצוות בתור זכר. השלים את זה בכלב בסבוע, והוא לא נרווה כלב בסבוע, צריך להגיד שלא נרווה, ועלה למעלה לשמיים, ועכשיו אמרו לו, תשמע, יש עוד מגלגול קודם שהיית צדקיהו, שאתה צריך לרדת להתגלגל בנשים. אז הוא התגלגל באישה ראשונה, רבנתא דאביי, זה עדיין לא הספיק לגודל נשמתו, והתגלגל אחרי זה בחנה ויטל. לא יפה? טוב מאוד, נו, אז ככה נראה לבאר את כל הסוגיה הזאת. ולכן מכאן להרבה מקובלים, ואני מכיר את זה מקרוב, שעושים תיקונים גם על דברים שלא חטאו. זאת אומרת, יש אנשים, אני מכיר, שהם עושים תיקון על משקף זכור, ובחיים שלהם הם לא חטאו בזה. עושים תיקון על אשת איש, ובחיים שלהם הם לא חטאו על זה. ועושים את כל התיקונים שמובא בשערים, בשמונה שערים של המערכו, את כל התיקונים, עוברים על כל התיקונים, אבל לא עשיתי את זה. קודם כל יכול להיות עשית גלגול גותם, ואם קל בסבוע היה עושה תיקון על משקף זכור, הוא לא היה צריך להיות רבנית עדה, ביי וחנה ויטל, הוא לא היה צריך להגיע לזה אם הוא היה עושה את התיקון. עכשיו, חוץ מזה, שגם אם הוא לא חטא בזה גלגול קודם, הוא מתקן את כל האנשים משורש נשמתו גם. אז ממילא הוא מתקן את כל השורש שלו, ויש לו אינטרס גדול לתקן את השורש שלו, וכשנגיע לצרור החיים, אני אסביר לכם את האינטרס. אבל בינתיים יש לו גם עניינים, ולכן מי שיכול, הלוואי, את מה שעשינו פה בגלגול הזה, לפני שחזרנו בתשובה, הלוואי שאת זה אנחנו נתקן. אבל מי שהוא כבר תיקן את כל הקומה, עכשיו שאתקן גם, יכול להיות גלגול קודם עשית את זה, ואם קל בסבוע היה עושה תיקון של משקף זכור על מה שהוא היה צדקיהו, גם שהוא לא ידע מזה, ממילא הוא לא היה צריך להתגלגל בשתי נשים. ברור? יפה. עכשיו, מה נפקא מינה במי שיש לו אישה שהייתה זכר גלגול קודם? מה נפקא מינה? קיבל אישה כזאת, מה נפקא מינה? אז רבי חיים ויטל כותב בהקדמה ט' דף י' א', בואו תקשיבו טוב מה נפקא מינה. עכשיו אתה תראה גם אם אשתך זכר או לא. אז אולי לא כדאי להגיד מה נפקא מינה. תכף אני אראה לכם שהדברים מורכבים, אז אני מרשה לעצמי לגלות לכם קצת סודות. הנקבה הזאת שהיא גלגול נשמת זכר, אינה יכולה להתעבר, לפי שאין לה בחינת מין וכווין לעלות, ולקבל טיפת מין דוכרין. והנה האישה הזאת צריכה זכות גדולה כדי שתתעבר, ואין לה דרך להתעבר זולתי שתתעבר בה איזה נשמה של אישה אחרת, מנשמתה, משורשה. ואותה נשמה שהתעברה בה, אז היא תיכנס בתוך הנשמה של העובר וייצא בת. זאת אומרת, קודם כל, אם היא רואה הרבה זמן שהיא לא נכנסת להיריון, יכול להיות מציאות שזה היה זכר גלגול קודם. יכול להיות, עוד פעם, פליז, היי, שלא תתחילו לקטלג עכשיו נשים, אז זאת היא לא נכנסה להיריון, תמיד אמרתי משהו שמה. אוי ואבוי לכם, אוי ואבוי, מי שיוציא את הפה שלו, מי שינבל את הפה שלו, מי שיגיד מילה לו במקום, הוא יתגלגלו בזה. מי צריך את הצרות האלה? רק מלמד אתכם מה אמרו לנו המקובלים. טוב? בלי עכשיו יותר מדי. לא הצליחה להתעבר. מה היא צריכה לעשות? היא צריכה לעשות,
אם הטעם של העיכוב הוא בגלל שהיא הייתה אז אחר גלגול קודם, היא צריכה לעשות איזה מצווה אקסטרה אורגנל ולהיות מאוד מאוד קדושה ותאורה, ואז תתרצה מישהי מהשורש שלה להתעבר בתוכה, כי לקבל עיבור של נשמה זה לא קל. כל פסיק ימינה ושמאלה העיבור בורח. זה קל להשיג עיבור, קשה לשמור אותו. כל, במיוחד כעס, כעס, היו לו אפילו שלוש עיבורים של צדיקים ישר פורחים ממנו. איזה צער זה מי שכועס, כמה מפסדים. אז עכשיו מה היא צריכה לעשות? היא צריכה להיות קדושה, ואז תתרצה להתעבר בנשמה משורשה. היא תיכנס להיריון, כי עכשיו יהיה לה מינוקבין מאותה נשמה. ואז ממילא אותה נשמה של נקבה נכנסת בתוכה, היא נכנסת בתוכה והיא הנשמה של הילדה שהיא תוליד, ולא תוכל להוליד יותר ילדים אלא בת אחת בלבד. אז עוד הפעם, לא לקטלג מי שיש לו בת אחת ולהגיד, הנה אתם רואים, יכול להיות היה כאן איזה נשמה, התעברה וזו הנשמה שהתעברה, לא. אחר כך הוא מעריך ומסביר שיש מציאות כזאת של לקבל גם בן. זאת אומרת, אם לבעל, וכאן זה כבר עיבור של זכר, אם לבעל של אותה נקבה שהיא הייתה גבר גלגול קודם, יש זכות גדולה, אז תתעבר באשתו נשמת זכר. ואז הנשמה של הזכר תיכנס בילד, והילד יצא זכר. ואז יש להם בן ובת. בן ובת. עכשיו, כדי לקבל עוד בת, אין מצב, אלא הבת הראשונה צריכה למות, אותה נשמה תחזור בתוכה, והיא תלד אותה נשמה עוד הפעם. יש בזה גם פלפולים, רבותיי, ולפי זה אנחנו רואים שהמרחו כותב שכיוון שאשתו הייתה כלבה סבועה, לא היה לה ממנו בנים. רק בת אחת. ואיך קרא לה? אנג'לה. פלפלאות. אנג'לה, מלאכית של צ'רלי. אני באלם, איך אנג'לה? איפה שרה רחל? אבל זה רבי חיים ויטל, אנג'לה. ככה קרא לבת שלו, כנראה שאנג'לה זה שם קדום עוד אצל הספרדים, עוד מספרד, מטולדו, אולי היה, אולי, יש בספרדית, יש אנג'לה. אז זה אנג'לה, זה כמו אנג'לה. אבל אנג'לה זה מאוד מודרני, וככה רבי חיים ויטל קרא לבת היחידה שלו מחנה ויטל, שזה תוצאה של עיבור של נקבה שנכנסה בחנה ויטל ונולדה, כי הוא לא יכלה לקבל ילדים, כי זה נשמת זכר. אחר כך הוא היא נפטרה במוצאי שבת, כמו שסיפרתי לכם פעם, והתחתן עוד הפעם, הביא עוד אישה, בואניטה. יש לו עוד שתי נשים שהוא מתחתן איתם, ואחר כך הוא הביא אישה שהיא הייתה אמא של מרשו, רבי שמואל ויטל, והוא אומר, ואמר לי אבי שזאת זיווגה אמיתי שלו, ומכאן תראו שהוא התחתן בהתחלה לא עם הזיווגה אמיתי שלו, ואחר כך הוא התחתן עם הזיווגה אמיתי שלו, וזאת היא האישה, ואבא זיווג ראשון, אבא זיווג שני, מה שחזל אומרים, סוטה בית עמוד א'. טוב, בכל מקרה, לסיכום, יש בזה עוד חילוקים, אני לא רוצה להכניס אתכם יותר מדי לחילוקים, שלא תתחלקו יותר מדי כבר, אבל זה באופן כללי, תראו איזה תורה יפה, תראו איזה יופי. אז ג' אופנים, איך אפשר לאישה שהייתה זכר ללדת? אופן ראשון, תמות הבת הראשונה ותחזור הנשמה הנקבה להתעבר בה, ואז היא חוזרת להתעבר עוד הפעם. אופן שני, תבוא נפש נקבה אחרת להתעבר באישה הזאת ואז היא תלד. ובעת הלידה לא תיכנס נשמת הנקבה בוולד, אלא יבוא נשמה אחרת של זכר, וזה מה שהזכרתי, תעשו חזרות על מה שאמרתי. עד כאן למדנו שאישה יכולה להתגלגל באיש, שאיש יכול להתגלגל באישה, נכון? קל בסבוע התגלגל בחנה ויטל. האם יכול להיות מציאות גם הפוך? גבר מתגלגל באישה? האם יש מציאות כזאת שגבר יתגלגל באישה? אז בהקדמה למדי בדף מם, עמוד ב', כותב רבנו חיים ויטל ככה. יעל, אשת חבר הקיני, זכתה גם היא ונתגלגלה בזכר. מכאן זה הפך אצל אנשים. אצל הגברים, כשהוא מתגלגל באישה, זה ירידה בשבילו. אצל הנשים, אם היא מתגלגלת בזכר, זה עלייה בשבילה. היא עוקרת את השורש שלה ומתחזקת, נשרשת במקום יותר גבוה. תראו איזה יופי. יעל אשת חבר הקיני, זכתה גם היא ונתגלגלה בזכר. איזה זכר התגלגלה? עלי הכהן. ולכן, לא פחות ולא יותר, ולכן יעל אותיות עלי, שהיא זכתה. עכשיו תראו מה זה. גם כאן.
יש מדרגות. אם היא זכתה, התגלגלה בסתם יחפן, נפח, סתם איזה מישהו קוואל קירה, אחד סתם מהרחוב. אבל אם זכתה יותר, מתגלגלת באיש, ואם איש יותר מיוחד, ואם אז בכהן, בלוי, ואם יותר טוב אז בכהן, ואם כהן אז כהן גדול, ואם כהן גדול אז חכם כמו עלי הכהן. וזה יעל אותיות עלי, ששימש באוהל שילה, כמו שמוזכר בפסחים קי"ח, שהיה אוהל ולא בית, וזה שאמרה, תבורך מנשים, באוהל תבורך. אצל יעל כתוב, תבורך מנשים יעל, באוהל תבורך. מה זה באוהל? זה משכן שילה, שהיה לו רק קירות, ולא היה תקרה, היה יריעות. אז ממילא זה נקרא אוהל ערי, וחז"ל אומרים, תבורך מנשים באוהל, רמזו שהיא עתידה להתגלגל בעלי הכהן, ששימש במשכן שנקרא אוהל. זה הרעיון. ואמר באוהל, כי באותה תחילה במדרגת נשים התהפכה להיות באוהל שילה. עד עכשיו הייתה תבורך מנשים באוהל, עכשיו היא תהיה גברים באוהל, וזה אוהל שילה. ועוד הוא כתב שם על עוד אישה שהתגלגלה בזכר, מישהו זוכר? כתוב אצל רחב שהתגלגלה רחב הזונה, יש מי שאומר חס ושלום שהייתה זונה, אלא הייתה מוכרת חנות מזונות. זה היה הביזנס שלה, מוכרת כל מיני מאפייה, בקיצור היה לה, אנג'לה, חבא, לא, מאפייה היה לה. אז היא הייתה, ככה הייתה, צדיקה, והייתה מוכרת מזונות, יש שאומרים התחתנה עם יהושע בן נון, ואחר כך התגלגלה בחבר הקיני. חבר הקיני ורחב אותיות חבר, וגם אחרי זה הייתה חנה, ואמרה חנה רחב פיה על אויבי. תראה מה זה, חנה הצדיקה, וזאת חנה שאנחנו קוראים את הפיוט שלה, את השיר שלה, את המזמור שלה, כל בוקר בשחרית, לפני התפילה, והיא הייתה לפני זה חבר הקיני, ולפני זה בכלל היה רחב הזונה. תבינו איזה נשמה גבוהה הייתה, ועכשיו היא חזרה לנקבה. זאת אומרת, הייתה נקבה בתור רחב, הזונה. אחרי זה התעלתה ונהייתה חבר הקינים, ואחרי זה ירדה עוד הפעם להיות חנה. אז תראה שיש מציאות, איש, אישה, אישה, איש, אישה, איש, אישה, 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 איש, מה בדור הזה, רק במושגים. עכשיו, יש בני אהרון בהקדמה ט' באות י"ב, שהוא יוצא לחקירה מעניינת מאוד, והוא שואל, תגידו לי, ככה הוא שואל, אישה חייבת בכל המצוות כולם, בכל הלא תעשה, חוץ מלא תקיפו פאת ראשיכם ולא בל תשחית. חוץ מזה, אישה חייבת בכל המצוות. מה יהיה הדין אם היא נשמה של אישה, שורש שלה זה נשמה של אישה, והתגלגלה עכשיו באיש, האם היא עושה, או נגיד הפוך, היה איש ועכשיו התגלגל באישה. האם בתור אישה כשהוא עובר על לא תקיף ולא תשחית, האם הוא עובר עבירה? כי במקור שלו זה איש. או שמה אני הולך בתרשת, כמו עכשיו. מה אתם אומרים? אז הוא אומר, ברור שזה כמו עכשיו. אי אפשר להגיד שלא כמו עכשיו. למה? אז הוא אומר, יעל התגלגלה בעלי הכהן. איך מותר לזר להקריב קורבנות? ועוד אישה מותר לה להיכנס? אלא ודאי שהולכים על לפי מה שעכשיו. ועוד ראיה, הוא מביא מעוזיהו מלך יהודה שהתנגע בצרת, תפתחו שמה, והוא היה גלגול עוזה שהיה כהן, אז אם הוא היה כהן גלגול קודם, למה התנגע בצרת כשנכנס לבית המקדש? הוא היה כהן, אז אם אני שם כהן, אלא בוודאי שהולכים לפי עכשיו, ולא מסתכלים לפי זה. וככה הוא רוצה להוכיח מהקדמה למד ג' שכתב רבנו ארי דבר נפלא, שכל אחד ואחד מישראל יתגלגל בכהן, ואחרי זה בלוי, ואחרי זה בישראל. כדי שישלים את כל המצוות כולם. חידוש. אז לפי זה, איך יכול להיות ש... כהן מותר לו להתאמה? אם אני הייתי כהן גלגול קודם, ואני הולך עכשיו לקברי צדיקים, איך אני נתמה? אלא הולכים לפי עכשיו, וגם הפוך, איך אני נכנס לבית המקדש, אני הייתי כהן, למה שאני אתחייב במשהו, אלא מאי, ודאי שמותר, אין בעיה, למה? כי הולכים לפי עכשיו, מה? ממה שמשמע שמה זה גלגול, יכול להיות שיש שם גם בעיבורים, אבל ברעיון גלגול. יכול להיות, כן, אז יכול להיות שהם יתעברו, זה הקושיה, נכון. אז בכל מקרה, מי כותב את זה שכולם, כל אדם מחויב לבוא בגלגול כהן? רבנו הארי, ספר הגלגולים, זה לא שער הגלגולים, זה ספר אחר. ספר הגלגולים, ליקוטים דף ע"ג עמוד ב', ככה מוכח. עד כאן ברור?
יופי, אז עד כאן גמרנו את הנושא הזה של השיעור, ברוך השם שגמרנו את כל העניין אישה איש וכל הגלגולים האלה, ועכשיו אנחנו רוצים לעבור מהר לחלק השני של השיעור, מה שפתחתי אותו במוסיוף, אבל לא הצליחו לספוג את זה והיה להם מפחיד מדי, אז ביקשו ממני לשנות להם את הנושא. שם גם אסור לדבר על, הייתי מסבר על צדקיהו, הוא התארך והוא סירס, הם מתעצבנים שם, מסכנים, מה אתה? לא משנה, אני עוד לא, מה? זה מה שכתוב, מה? אתה יודע מה, לא כל מה שכתוב צריך להגיד, אבל מדברים בלשון נקייה, אז לומדים תורה, מה עכשיו? התחילו להיות יפה נפש. אבל טוב, לא משנה, איפה הראיה? הראיה שמי שלמד את סדר ההלבשות של הפרצופים למעלה בשמיים, יודע שהיס דעריך מתלבש על הזת דעתיק. ואיך זה הולך? הכתר של עריך מתלבש על החסד דעתיק. למה כתר מתלבש על חסד? כי הכתר המלך תמיד הוא יכול לעשות חסדים, לפנים משורת הדין. זה הכתר מתלבש על החסד. אחרי זה, אחרי הכתר יש לנו את החוכמה. החוכמה מתלבשת על הבינה, והחוכמה מתלבשת על הגבורה. זאת אומרת, חוכמה דעריך מתלבשת על גבורה דעתיק. ולמה? למה? כי החוכמה מסוגלת לסבול את הגבורה. אבל לא, מלמטה. מלמטה? עוד פעם, יש לך את כל הסדר של עתיק, ואנחנו מדברים שהעריך מלביש אותו מהטבור, אז זה מהזין תחתונות שלו. אז מה יש לו בזין תחתונות? חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. אתה מביא את העריך שהוא פחות מעתיק, ומלביש אותו כמו בלגו, מלביש אותו מלמטה. אז מה יש לך הכי גבוה של עריך? כתר. מה יש לך בהכי גבוה מהזין תחתונות של עתיק? חסד, נכון? אז כתר מלביש על חסד, אתה ממשיך להלביש את זה. ועל הגבורה של עתיק מתלבש החוכמה של עריך. למה חוכמה וגבורה מתלבשים ביחד? מה הרמז בזה? הרי חוכמה תמיד הולך ביחד עם בינה, זה אבא ואמא דלה מתפרשין. מה קרה לבינה? לא הצליחה לסבול את הגבורה של עתיק וירדה למטה לגרון והתלבשה בתפארת. נו, אז מה קרה? למה החוכמה כן הצליחה? מי שהוא חכם מצליח לסבול את הגבורה. מי שחכם מצליח להבין, מצליח לסבול את זה, מצליח להבין. מי שלא, אז הם רוצים סיפורים. אבל מי שקצת יותר בשל, אז הוא מצליח לסבול. טוב, בכל מקרה רבותיי, כשתגיעו להתבשל קצת בעץ חיים, זה יהיה לנו יותר מה לפלפל. בכל מקרה, התחלתי את העניין הזה של הגלגולים בדחצמים, שמה במוסיוף, לא סיימתי, אז מה שאני הולך לעשות עכשיו זה להתחיל איתכם את זה, אני מקווה שנסיים את זה, אני רוצה שבוע הבא אולי לדבר לראש השנה, אנחנו נראה מה נעשה. בכל מקרה, יש אדם שהוא לא מתגלגל באדם, עוד אחד יתגלגל בנקבה, עוד מצבו טוב שהוא בכלל בן אדם. יש אחד מתגלגל בדומם, צומח, חי ומדבר, זה פשוט. החילוק הזה של מתגלגל בדומם, חי, צומח או מדבר, זה לא מתגלגל סתם, אלא הוא הוריד את הנשמה שלו עד למדרגה הזאת, כיוון שחטא כל כך, הוריד את הנשמה שלו למדרגה. זאת אומרת, איך אני אסביר לכם את זה? זה כמו מד עם שנתות. עשה עבירה, הוריד את הנשמה שלו. ממשיך לעשות עבירות, מוריד את הנשמה שלו. עכשיו, תחשבו שפה בשנתות האלה כתוב, אישה, אישה גויה, אישה שחורה, אישה זה, דומם, אני יודע מה, חי, אחרי זה דומם, ככה זה יורד. הוא ממשיך לעשות עבירות, מוריד, עד שכשהוא נפטר, הוא רואה איפה הוא הלביש את הנשמה שלו, שם הוא מתגלגל. זה לא עונה של התוצאה הנגזרת, והוא יצטרך להעלות את כל הסדר. אז מסכן מי שחושב שאין דין ואין דיין, וואו, מה שמחכה להם, על כמה רגעים, על פעם אחת של תענוגים, מה שהם הולכים לסבול אחר כך. אז איך שלא יהיה, הגלגולים שם זה לא, אתה חושב חצי שנה וסיימת, וגם זה לא 70 שנה, מה שאומר דוד בתהילים צדיק יהוד, ימי שנותנו בהם 70 שנה, זה ימי שנותנו שאנחנו בני אדם, אבל כשהוא בדומם, חי, צומח או מדבר, יכול להיות שם 10, 20, 100 או 1,000 שנים, הכל לפי כובד האבון שלו. ככה הוא כותב. אחרי המשפט בשמיים, פתאום הוא מוצא את עצמו באותו עניין, והוא לא יכול, בכלל להינצל מזה. יש עליו שוטר שדואג. אמרתי כבר, אם הוא מחליט להתאבד, מוצא את עצמו בג'וק. פתאום הוא מוצא את עצמו בג'וק. כולם מרססים אותו. אם ריססו אותו, הוא חוזר עוד הפעם להיות ג'וק. אם הוא החליט להתאבד, הוא לא יכול לסבול את המציאות שלו שהוא ג'וק, הוא חוזר עוד הפעם להיות ג'וק. אותם תנאים, עד שהוא מסיים את התנאים האלה, משנים אותו לתנאים אחרים גם. זאת אומרת, יכול להיות נגזר עליו להיות חתול. אז נגזר עליו להיות חתולה,
חתולת רחוב שכל החתולים באים עליה, והיא צריכה לסבול את ההיריון, את הלידה, את הכל, את חרפת הרעב, את הביזיון, חתולה שחורה שירקו עליה גם. כל הביזיון הזה, זה נגזר עליו נגיד 20 שנה. אחרי 20 שנה החתולה נדרסת, וכשהיא נדרסת, עכשיו הוא יכול מאוד להיות שהוא מתגלגל בחתול. חתול סיאמי, לבן, בבית. ואחר כך יש משנים את הגלגולים מזמן לזמן, מתנאים לתנאים, הכל לפי כובד העוונות שלו. זה כל כך מורכב, אי אפשר אפילו להסביר לכם את כל הפרטים שיש בזה. רק מסביר לכם יסודות ותראו איך זה עובד. מאוד מאוד מורכב. עכשיו, חוץ מזה, גם מעתיקים את הנשמה שלו, מדומם לצומח, בסדר הדחצם, מי מדבר יורד לחי, מחי לצומח, מצומח לדומם, דומם הכי גרוע. רבנו חיים בן עטר עליו השלום כותב, הכי גרוע מכל הבעלי חיים זה השרצים ושקצים ורמסים. למה? ככה הוא כותב, יש ירידה פחותה מכולם ואי כיליון שאין אחריו תקווה. איזה לשון, איזה לשון שוברת. ואי ירידה לבחינת רמסים ושקצים, ולמה קוראים להם שרצים? שרצים לבאר שחת. אלה שאוכלים אותם רצים לבאר שחת, שרצים. שרצים, האוכלים אותם רצים. וזה עבדה תקוותו, והם בחינת הרשעים הממירים דתם ופושעי ישראל שהפליאו לעשות. כמו הייתה אחת, תסלמה בשביל איזה חייל, מוסלמי, בשבילו. הנה, ג'וק ולטה, זה מה שיצא מהם, אם לא תחזור בתשובה מהר. אז עכשיו, לפי זה, חמור מאוד, חמור מאוד. כל אלה שמתנצרים, מתלסלמים, כולם שקצים ורמסים בסוף, וגם אלה פושעי ישראל. עכשיו, מה זה פושעי ישראל בגופם? או, תפתחו ראש השנה י"ז, יש בזה כמה ביורים. אבל מה שיצא, שיש לנו את כל הדחצמים האלה. עכשיו, בדחצם אנחנו מוצאים שיש גלגול בדומם והרמס שלו אבן מקרטיזק, גלגול בצומח, הרמס שלו זה חפיס מעץ יעננה, חפיץ זה חתיכת עץ, גלגול בחי, כתוב, הצילה מחרב נפשי מיד כלב יחידתי, שהנשמה שלו מתגלגלת בכלב, וגלגול במדבר, זה אנחנו הבאנו 10 מקורות מהפסוקים, מאיפה אנחנו לומדים על גלגול מדבר, האפר ישוב אל האדם ישוב אל האפר, הכל בא מן האפר והכל שב אל האפר, חוזר להיות גלגול, הבאתי 10 בזה, ועוד הזכרתי בתחילת השיעור שמצאתי עוד 3 מקורות, זה בעזרת השם כשיצא הספר תקראו את זה, והגלגול הכי קל בבעלי חיים, זה כמובן דגים. אז במוסאי אופק שתי, איך יכול להיות שצדיקים מתגלגלים בדגים? אם הוא צדיק, מה הוא מתגלגל בדג? שיהיה בגן עדן. למה הוא בדג? אז באמת התירוץ הוא כזה. הסברתי לכם כבר כמה פעמים שיש מציאות דינמית. זה לא אתה בגן עדן וזהו, הכנסתי, סברתי את הסלקשן, שב במסיבה ודי. לא, רוצים להעלות אותך מדרגה, חוזרים ודנים אותך. והראיה מרבנו הארי שהוא סיפר שפעם אחת הלכנו, מרח הוא מספר, כמה פעמים הייתי עם אורי הולך בשדה והיה אומר לי, הנה איש אחד הנקרא כך וכך, והוא היה צדיק ותלמיד חכם ולסיבת אבון אחד שעשה התגלגל בחייו באבן או צומח. ומעולם לא הכיר בו מורי והיינו חוקרים אחרי הנפטר ומצאנו דבריו כנים ואמיתיים ואין להאריך בדברים האלה כלא יחלם הספר. ופעם אחת הייתי עם מורי זל והיה רואה בעיניו איש אחד מזמן דור התנאים שמגולגל באיז אחת נקבה לסיבת שהיה משמש מיטתו לאור הנר. שם משמור, רצה רומנטיקה. רומנטיקה? ונודע דאביין לבנים נכפים, נמצא שהוא הרג את הילדים שלו. מרכבות הרגמן שלי חלק אבן העזר למדי, הערכתי הרבה בזה. אז קודם כל אתה רואה מכאן שיש מציאות, מישהו שהוא מדור התנאים. תגידו לי, מה הוא עשה מזמן התנאים עד שהוא התגלגל בעז? לפני 500 שנה אצל רבנו ארי, יכול להיות היה באבן, אבל עד כדי כך, והוא גם לא אמר את זה. יכול מאוד להיות שהוא היה בגן עדן, היה בגן עדן. והוא היה בגן עדן ורצו לעלות אותו מדרגה והתחילו לדקדק איתו גם על דברים שהם דקויות. אז נמצא שמורידים אנשים עוד הפעם לעולם הזה. אם מורידים אנשים מגן עדן לעולם הזה, אז ברור מה זה שצדיקים מתגלגלים בדגים. היינו אלה שהם צדיקים והיו בגן עדן, ועכשיו רצו לעלות אותה מדרגה, וכשרצו לעלות אותה מדרגה, דקדקו איתם ואמרו, עכשיו אתם צריכים לסבול גלגול בבעל חי. הגלגול בעל חי נותן לכם הנחת סלב, הכי טוב, תרדו בדגים. וזה שאומרים, צדיקים מתגלגלים בדגים. ברור? עכשיו, במרחו, היה איזה אחד חצוף שאמר,
קם ואמר, מה אתה ממציא, איפה כתוב, שלא מתגלגלים צדיקים, לא מתגלגלים בדגים. אני לא אמרתי שלא מתגלגלים. אני אומר שקודם כל תלמד איך לדבר לאחרים, לא לרבנים. תלמד איך לדבר. אתה רוצה לדעת, אז תלמד איך לדבר. שנית, אני הסברתי שאין בשאר הגלגולים אפילו פעם אחת גלגול דגים. זה מה שאני אמרתי. ופעם ראשונה שאנחנו מוצאים גלגול דגים, זה בבני אהרון, הקדמה כף ב' עוד כף א', שהוא מביא מספר החזיונות שיש דבר כזה, וגם פרי המלך, איך נקרא, איך הספר הזה נקרא, של רבנו ארי, פרי עץ חיים, ושם גם מובא דבר כזה, שגלגולים מצגים, אבל בשאר הגלגולים אנחנו לא מוצאים את זה, וגם בשמונה שערים לא מוצאים את זה, אז ממילא צריך לדעת שמה שמצינו את זה, אפשר עוד לפלפל לפי השיטה שכן מתגלגלים בדגים, איך? אבל הם צדיקים, שאילו לגן עדן, היו בגן עדן, היו בגן עדן. רצו לעלות אותה מדרגה והתחילו לדקדק איתם. ואיפה ראיה שמגלגלים בצדיקים בבעלי חיים? ההוא עם העז, מדור התנאים. ורבנו ארי אומר, צדיקים, ופעם אחת שימש לאור הנר והורידו אותו לעולם הזה. אז מה הוא עשה כל ה-1500 שנה מדור התנאים עד רבנו ארי? כנראה שהוא היה בגן עדן. וכשהוא היה בגן עדן, הורידו אותו חזרה להתגלגל בעז. אם בעז, כל שכן בדג, אז אם זה דג, אז צדיקים מתגלגלים בדגים. ברור? תראו איך הכל מתיישב, ברוך השם, יפה מאוד. בכל מקרה, אלה העניין הזה, עכשיו, חוץ מהצדיקים שמתגלגלים בבעלי חיים, חוץ מגלגול דחצם, מה שאמרנו מדבר, זה לא מדבר בבן אדם, אלא הזכרנו שיש דבר כזה מתגלגל ברוח. דיבוק. דיבוק. יש דבר כזה דיבוק. הרבה אנשים יש להם דיבוקים. הם לא יודעים אפילו שיש להם דיבוקים. חלקם יודעים, חלקם ביודעין, ויש שאינן יודעים. יש כאלה בבית משוגעים שיש להם דיבוקים. היה לנו רבנו יהודה פתאי עליו השלום, היה מוציא את כל הדיבוקים מהאנשים. היום אנחנו מוצאים שזה פחות קיים, פחות מדברים. היה לי סיפור אמיתי על דיבוק מלונדון, משהו מפחיד. פעם נספר לכם, אין לי זמן. אז יש דיבוק. כל ספר רוחות מספרות לרבי יהודה פתאי זה על כל אותם שהתגלגלו בדיבוקים, היינו הם הפכו להיות רוחות והפכו להיות מזיקים ונכנסו בבני אדם, וזה גלגול באדם שהוא אומר דחצם. לא מדבר על גלגול אדם כמונו, אלא מדבר גלגול אדם שהוא התגלגל בתוך אדם, להזיק לו, וזה אופנים שונים ומשונים. עכשיו, שבן אדם יש לו דיבוק הזה, אם הוא יהיה צדיק ויכשיר את מעשיו למרות הדיבוק, הוא מתקן את הדיבוק הזה ומוריד ממנו לאט לאט את השעיריים של האבונות שיש בו. רבי יהודה פתאי מביא שפעם אחת נכנס לו איזה מישהו לבית כנסת. הוא היה משוגע וצועק מטורף. לקח אותו והשכיב אותו אצלו והתחיל לעשות ייחודים על הדיבוק. ואז הדיבוק גילה לו שהוא היה בחור בן 21. ועשה עוונות, והוא כותב שם עוונות כאילו חי פעמיים 120 שנה. מהמקרמות של העוונות שלו. ואז הוא כותב לו שמה, ושאלתי אותו, האם אתה ערום? ואמר לי, לא. אלא יש מדרגה של לבוש, בגדים יפים. יש בגדים רגילים, יש בגדים יפים, יש מעודרים. עכשיו תרדו איתי למטה, יש ערום, ויש יותר גרוע מערום, שזה מי שכל הגוף שלו מלא שערות כמו עז. ככה, כל הגוף מלא שערות כמו עז. והוא אומר שם, רבי יהודה פתאי, שאלתי אותו, אתה ערום? ואמר לי, לא ערום. כל הגוף שלו מכף רגלו עד קודקודו מלא כולו שערות כמו עז. והוא היה מייחד עליו, ולאט לאט עד שהפשיט אותו מכל השערות שלו. ואז הכניסו אותו לגיינם. למה כל השערות כמו עז, הוא צריך לחפר על זה, על ידי שהוא מתגלגל בדחצמים. ורבי יהודה פתאי היה מתקן את המתים. משהו מבעיל, איזה חסדים הוא היה עושה עם המתים. והוא כותב, למה אני עושה את זה? מה האינטרס שלי? שיגמרו התיקונים כבר בעולם. אז בשביל זה אני מתקן אותם, וכמו שאני מתקן אותם, יעזרו לי לתקן את עצמי. בכל מקרה, אם הוא מכשיר את מעשיו שיש בתוכו דיבוק כזה, אז הוא זוכה להזדקחות גדולה וגם הוא מזכך את הדיבוק. ואם הוא יחטא, הדיבוק יתגבר עליו ומחטיאו יותר מזה. יש מי שאומר שאלישע בן אבויה, אלישע אחר, טעם שהוא יצא לתרבות רעה בגלל שהוא אכל איזה פרי שבתוכו היה איזה דיבוק רע, והוא התגבר עליו והוא יצא לתרבות רעה. מה שלא מוצאים בדואג ואחיתופל את זה, כי דואג ואחיתופל היו ממש מהיסוד שלהם היו משובשים, אנחנו שנדבר עליהם, אבל ככה יוצא מחזל. אבל לעומת זאת, אלישע בן אבויה, אז בסוף היה לו תיקון והכניסו אותו לגן עדן בסוף. בכל מקרה,
עד כאן העניין הזה. עכשיו, כשהוא מגולגל בגוף של דחצם, הוא זוכר בדיוק מה הוא היה. הוא יגיד לך מספר תעודת זהות שלו, מספר טלפון אשתו, מה היה, לאן הלך, בדיוק הכל בפרוטרוט הוא זוכר. את הצבע המכונית, את האוטו, את הכל. למה? כדי שהוא יצטער. לעומת זאת, כשהוא חוזר בגלגול הדם, הוא לא זוכר את זה כדי שתשמר לו זכות הבחירה, כי אם הוא היה זוכר, הוא היה אומר, אני זוכר גלגול קודם, הייתי ככה וככה, עכשיו אני אהיה בסדר, שלא יגלגלו אותי עכשיו לגיהנם. אז כדי לשמור על הבלנס של הבחירה, לא מגלים לו. בכל מקרה, שבוע הבא אנחנו נמשיך את זה. רבותיי, מי שרוצה ספרים ודיסקים אצל אהרון, קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות ושורות ונחמות. רבי